היי, אני מיכל מאומנות הסבון הטבעי. היום אנחנו מכינים ביחד סבון עם חלב עיזים אורגני וחמר סגול. אז בואו נתחיל. הסבון שאנחנו נכין היום מתאים לכל סוגי האור ובמיוחד לאור הפנים. חלב עיזים אורגני מכיל חומצה לקטית שמרקחת לנו את אור הפנים ומנקה אותו היטב ובעדינות. חמר סגול מוסיף תכונות מצוינות, סופח עודף של שומן מהאור ומנקה אותו ממש ממש טוב. הסבון מכיל שמן זית אורגני מנאות צמדר, שמן קוקוס, שמן קיק, חמת שיה, שמן דלעת, חלב עיזים אורגני, חמר סגול, סודיום לקטט, סודה קאוסטית, שהיא בעצם מחברת לנו בין כל המרכיבים, ונוסיף גם ריח טבעי משמנים ארומטיים. אז בואו נתחיל. תודה שהייתם איתי. אני כאן לכל שאלה. תכתבו את השאלות שלכם כאן בתגובות למטה ואני אשמח לעזור.
אם אתם רוצים להכין את הסבון איתי ביחד, אתם מוזמנים להצטרף לאחת מהסדנאות שלי בסטודיו או בסקייפ. ואם אתם רוצים להכין אותו בעצמכם, החוברת לימוד שלי להכנת הסבון נמצאת אצלי באתר. אז תודה שהייתם איתי, ונתראה בסרטון הבא. ביי בינתיים.